אנחנו אל כפר חרוב, שם קבעו את ביתם לא מזמן יגאל ורונית אוחנה, שני אנשי תעשייה ובמה. לא מעט אומנים עושים את המעבר הזה, הטובים שבהם גם ממשיכים לעסוק במה שהם אוהבים. הפאוזה של בני הזוג אוחנה היא היום מרכז המשלב אולפן וידאו, סאונד ותיאטרון מקומי. ליאת לוי כהן, כתבתנו, פגשה יצירה גדולה ביישוב קטן מול הכינרת. רונית ויגאל הם זוג בחיים הפרטיים והמקצועיים. היא במאית תיאטרון ושחקן, המתעסק גם בווידאו וסאונד. הוא בא לסגור את החשבון שלו. השניים החליטו לפני מספר שנים לעזוב את מרכז הארץ לטובת רמת הגולן, והקימו ביישוב הקטן כפר חרוב את פאוזה. אולפן סאונד, וידאו ותיאטרון. אמרו לנו באמת, כמו שאת אומרת, זו התאבדות מקצועית. לעבור לכאן, בתחומים שלנו, בטח בתיאטרון, זה ממש כאילו... אמרנו, בוא נעבור, נראה, אם נצטרך, נהיה גם גנן. נראה מה יהיה. אבל באחר ואנחנו באמת טובים במה שאנחנו עושים ורציניים, החלטנו שאנחנו הולכים על מה שאנחנו עושים באמונה מלאה ושלמה, וזה הוכיח את עצמו. עם געגועים שוברים את לבבך, את האודישנים הצפוניים לתוכנית המדוברת The Voice קיימו באולפני פאוזה. ימים אלה מקליטים כאן האומנים יוני רואה, אלונה דניאל וגם נועה דויץ' יוצאת כוכב נולד. כשיוצרים מסתבר שהמרחק ממרכז הארץ לא מרתיע אותם, והם מצליחים דווקא להנות מהיתרונות של המקום הנידח והקסום הזה. לא שייכת! אתה כן מקבל ערך מוסף ברמה הזאת של יכולת לצאת החוצה, אתה בשנייה לא יודע אם שמת לב, אתה משקיף פה על הכינרת, אתה רואה את כל הכינרת מולך, נפרסת לרגליך, טיול קצר לאורך המצוק, אתה עירני, חזרה לאולפן ומנקה את הראש. יש גם אמנים שנוסעים ללונדון לעשות את האלבום שלהם, אז במקום לנסוע ללונדון, אתה נוסע לגולן. מיום שהתחלתי להתפלל לא הרגשתי אפילו פעם אחת שמישהו שם מקשיב לי, מה הייתי צריך לעשות? מה? לרוצץ את הראש בקיר? בימים אלה מעלים רונית ואיגל, ביחד עם אפריל, שחקנית מקומית נוספת, את ההצגה אהבה קשה, אשר עוסקת במפגש טעון בין אישה חרדית וסופר חילוני. זה נורא כיף, זה גם מקום, אנחנו מרחים פה בסטודיו, זה מקום שיחסים לב 50-55 אנשים. יש דווקא קהל מאוד מאוד מעורב חילוני ודתי, שזה מרתק. והסוג הדתיים שיש פה ברמת הגולן, זה לא הדתיים שאני מכירה מירושלים, עיר הולדתי וממקומות אחרים, זה דתיים... עם הרבה יכולת להיות פתוחים, לבוא לשבת בהצגה כזאת. בקטעים האינטימיים הם באמת מורידים את העיניים, אבל יש אחר כך שיח מרתק. כשהוא נולד, קראנו לו ערן. עכשיו הוא קורא לעצמו אהרון, לא אהרון, ארלה. יגאל מתפרנס אמנם מוידאו וסאונד, אבל מאוהב בבימת התיאטרון. השניים שמממנים בעצמם את התיאטרון הקטן והמיוחד שלהם, היחיד בכל דרום רמת הגולן, לא מוכנים לוותר על רגעי הקסם שעל הבמה, ומבטיחים להמשיך ולהעשיר את חיי התרבות של תושבי המקום והאזור. אתה שתלך, אני יותר מה לומר לך.